ברוכים הבאים למלון ישרוטל ספורט קלאב, המציע חופשת הכל כלול ספורטיבית לכל המשפחה. גן עדן לחובבי ספורט ולאנשים שאוהבים לענות ולבלות עם הילדים בלי חשבון. מלון ישרוטל ספורט קלאב מציע מבחר של סוויטות וחדרים מרווחים, חדר כושר גדול עם מתקנים חדישים וצוות מאמני כושר אישיים. הרגישו את האדרנלין באולמות הסקווש, מגרשי הטניס או הכדורסל. שוטו בסירת מנוע או בלו עם הילדים בבריכה חצי אולימפית עם שפע של אטרקציות, תחרויות, שעשועים ומוסיקה בכל שעות היום, או הרגעו בג'קוזי. בישרוטל ספורט קלאב משאירים את הארנק בבית, כי הכל כלול. 3 ארוחות עשירות ביום, מזנונים פתוחים, משקאות קלים, יין ובירות, עוגות, גלידות וחטיפים, מתי שמתחשק. והכל כלול. הרגישו בחופש מיד עם כניסתכם לחדרים ולסוויטות המפנקות, התרווחו על הספות, על המיטה, או שבו במרפסת אל מול הים הכחול והשמש המלטפת. ישרוטל ספורט קלאב, חוויה משפחתית מופלאה על בסיס הכל כלול באווירה ספורטיבית. עושים חיים ומשאירים את השגרה בבית. ישרוטל, מלון לכל חלום.